Bravo!
Thank you.
רגוע, רגוע, רגוע. ביד, ביד.
תגידי, מה לא קרה? טוב, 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 טוב! גדול!
שלוש קבוע לבעלה. דודי, תביא לי יש. אתה מלמד אותי? יש לי ארבע כאן, אני לא מלמד. למה אני רוצה לעשות לך חווה למציא? לא, אולי אתה רוצה להגיד חזיז או משהו, גם אם לא. כל טוב. יופי, גדול.
אתה לא יכול תשכח. יאללה!
עיוור, תחכים משקפיים! אתה רוצה את המשקפיים שלי! טוב מאוד, עוד אחד. Yeah.
50 נקודות על כל. בראבו, בראבו. תניעו לקו, קו ולמעלה.
שם ולמעלה. קצר, קצר, בלי פחד, קצר. Okay.